נשענתי על הדלת. קומה מינוס 3, קומה מינוס 2. מה, אבל לא הגענו, אבל זה עכשיו שזה פה אוטובוס. מעלית אוטובוס. אצלי תמיד עבד בסדר. קומה מינוס 1. אני הגעתי לקניון, לבין האימון והארבע קומות ממני. אדריאלה. שלא יצעקה עלינו. תצחק עליי, תצחק, אני אסתובב לכם. כן, ננסי, עוד אחד. יאללה, בואו. אתה דואג. מה קרה? כמה זמן זה יימשך? ישר. עד שיעלו את המחירים. עלו את המחירים, זה לא, אבל יש כמו, זה לא יחזיק מה אמרנו את זה לא עושה. אף פעם היו הקולנועים, נכון? לא, שם יש כל זאת. איפה? ב-H&M. הנה, עכשיו הוא אמר את זה. לא, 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 שנייה. הנה, מישהו. מה שהיה זה מה שהיה, שם בגיל. גם? בואי, קדימה. תארי מגלידה, שלא יודעת לכם אנשים. מה קרה את היום? אני אשתה זה לא מעלית שבת. זה לא מעלית שבת. אז למה זה יותר בכל קומה? מה זה מעלית שבת? זה מעלית שיותר בכל קומה? כן. קומה מינוס 4.